ב-64 ימים שאני חי עם השינשינים של ראשון, הם חושבים שאני כבר אחד מהם. הם אפילו נתנו לי את התואר שותף, שזה מסמן את החברות הכי גבוהה שיש בשבט שלהם. עכשיו הם לא חושדים יותר בכלום. יישארו איתי עם השותף האולטימטיבי. אלה הם אמיר ויואב, האלפא מייל שבחבורה. הם רבים הרבה, לא ברור למה, זה לא אומר כלום הריבים שלהם. כל חברי השבט השינשינים מתייחסים לזה כמשהו נורמלי. הנה דוגמה לקרב ביניהם. חפץ רגש מונולוג, חפץ רגש מונולוג, חפץ רגש מונולוג. שידה. חפץ רגש מונולוג, חפץ רגש מונולוג. זהו גיל, הוא חבר שבט מאוד מיוחד. הוא ישן ביום והיפראקטיבי בלילה. בואו ונראה. בסדר, אם תהיה רגיש וטוב לאנשים, הכל יהיה טוב. זהו דוד, חבר שבט שוחר שלום. ננסה להרגיע את גיל, החבר האלים בשבט. כבר 3 ימים שאני מנסות להכניס את הזבוב אל תוך המתג מכל הכיוונים, מכל הזוויות. לפעמים הוא נופל, הן לא מוותרות. 3 ימים. הצטרפו אליי לפרק הבא של השותף האולטימטיבי. פגש את מרדכי את אביב, שהוא גם סופר, גם משורר וגם מחנך. בן אדם הזיה. זוהי שירה, חברת שבט הפכפכה. כאן היא משחיזה את שיניה לפני הקרב. צחוקה יכול להבריח אפילו אריה. בואו ונצפה. אריה. אולי אני אצחק ואני אבריח אותו, עולם אשר מלך כל סיר נברא לחזרון אזי מלך מה, אתה לא יכול להצליח לשאול יותר מזה? מה, אתה רציני? לא כל מה שתחשוב כמוך. זה כל מה שיש לך? תן לי הכל! יש לי מלא לשון, סתם דף. אני לא יודע. אני יכול... זוהי שני, חברת שבט שכחנית ומגניבה. בואו ונראה איך היא רוקדת. ברוכים הבאים לרמת אליהו. שלום! נו, זה של ה... אמיר! מה פיניש ואלה? קווין? נו, דניאל קווין. נו, הספרים. אז זה בחדר שלנו. זה אומר לכם איפה לחפש. זה לא החדר שלך. מה זה ממתקים? מה יש לי? זה אחד המילה של אמיר. יואו!
מה זה? רגע. יואב, זה לא נכון! אתה שוני, אתה כל הכבוד לכולם, אני לא נמאסתם מאוד, יש עוד כבוד לכולם, אני נמאסתם מאוד, תביא למי, יש עוד יותר כבוד, יש! שבט השינשינים יצא למסע לילי, הם בדרך הביתה, הם מחזיקים את המורל. בשמלה אדומה ומשתה 11:30 בלילה, ובני הגרעין שוטפים כלים, שומעים רדיו בלה בלה, מנקים את הבית. הצטרפו אליי לפרק הבא של השותף האולטימטיבי. ארבע בדקה. עברו 20 שניות. דממה, כולם במתח. פלוס מה שבפה. מותר לך 1.5 ולי 1 ו3/4. Let the game begin! לבלע, ידידיי, בלי לצחוק, לא לצחוק זה יום לרצפה. מי שפתח את הפה בלי קינמון בפה. נראה שגיל לצחוק. גלידה במקלט. זהו האלפא מייל שהזדקן כבר בסוף השנה. כאן אתם רואים אותו אוכל את סעודתו. שיניים כבר אין, שרירים כבר אין, הוא שבור. אחות זאת יכולה לעשות לי עוד קומבוץ בבקשה. הוא שבע מלחמות וצריך עזרה כרגע. הוא צריך מוסד סגור. בואו ונצפה בו אוכל. נראה לי שאני אלך לישון. אכן מראות קשים. הצטרפו אליי לשותף הבא, לפרק הבא של השותף האולטימטיבי. לא בא לי יותר. למה? מה? אנחנו לא מעניינים אף אחד, וגם אתה מצלם משלם. זה מעניין שאנחנו יושבים פה ולא עושים כלום. הרי, תגונו כשמש, סתם, קיוויתי שכשתשתוק ין תנגן משהו, אבל...